מה שאנחנו הולכים לעסוק, זה אמנם פרשת שבוע, אבל זה מתאים לתמיד. זה מתאים לתמיד, זה חשוב תמיד. קראנו בשבת, ויקום מלך חדש על מצרים אשר לא ידע את יוסף. אין דבר כזה. לא יכול להיות שיקום מישהו במצרים, לא שמע, לא ידע. מי הפך את מצרים להיות האימפריה של האזור, שכל המדינות שופכות על מצרים את כל כספם וזהבם בשביל לקבל אוכל? מי גילה את זה? מי תכנן את זה? מי ארגן את זה? בשנות הסבא, בשנות הרעב? לא יכול להיות שיהיה מישהו במצרים שלא שמע על זה. לא רק במצרים, בכל המרחב. אין לזה שום הסבר אחר מאשר ויקום מלך חדש על מצרים אשר לא ידע את יוסף, עשה את עצמו כאילו הוא לא ידע, כפיות טובה. המידה המקולקלת ביותר, השפלה ביותר, זאת כפיות טובה. ומה שאנחנו נראה, שכנגד פרעה כפוי הטובה, מציבה התורה את משה רבנו, עם כל המהלך של סדר יציאתנו ממצרים, שכל כולו יאמר הכרת הטוב למי שעשה לי טוב. יכול להיות אדם, זה יכול להיות צומח, זה יכול להיות חי, זה יכול להיות דומם אפילו. נאמר שאנחנו עומדים בצומת איתמר, 9 בלילה, 9:15, העיקר, 9:30, עומדים, מחכים לטרמפ. עשר, אתה כופה מכל. אף אחד לא מגיע, ומי שמגיע עבר ולא לקח אותנו. פתאום הגיע רכב, הוא בכלל סימן שהוא נכנס לאיתמר, אבל רואה אותנו. לאן אתה צריך? לאן אני צריך? אני עוד מורה. בוא כאן תעלה. הוא מקפיץ אותנו. הוא בכלל צריך להיכנס לאיתמר. מקפיץ אותנו לאלון מורה וחזר. תזכור לו את זה, נכון? אז שמע, בן אדם, זה בכלל, זה לא טרם שזה היה בדרך שלו. זה אמנם הוא לא יצא לגשם, והוא נשאר ברכב הממוזג, אבל הוא נסע רבע שעה הלוך, רבע שעה חזור, התעכב מלהגיע הביתה. שמע, כל הכבוד לו. לא יודע, נחשוב משהו. אולי לפורים נשלוח לו, משלוח מונס או משהו. משהו, איזושהי הכרה, תודה. על טרחה של חצי שעה. ואבא ואמא, כמה בלשון החבר'ה תיזזו בשבילנו, ביום, בלילה, כשהיינו תינוקים, כשהיינו ילדים, היום, מחר. אומר ספר החינוך, במצוות כיבוד אביהם, משורשי מצווה זו שראוי לו לאדם שיכיר ויגמול חסד למי שעשה אימו טובה. הם לא רק חצי שעה. הם את כל החיים נתנו לי. ולא יהיה נבל ומתנקר וכפוי טובה.
בכוונה הוא משתמש בביטוי לא יהיה נבל. היה לנו פעם נבל. מה? נבל הכרמלי. דוד ואנשיו שומרים לו על הצאן, הוא לא שמע עליהם. שזו מידה רעה ומאוסה בתכלית לפני אלוקים והאדם. ושייתן אל ליבו כי האדם והאם הם סיבת היותו בעולם. ועל כן באמת ראוי לו לעשות להם כל כבוד וכל תועלת שיוכל. כי הם הביאו לעולם, גם יגעו בו כמה יגיעות בקטנותו. כמה וכמה, וכמה וכמה. וכשיקבע זאת המידה בנפשו, סבא וסבתא. וסבא וסבתא. ואבא של סבא וסבתא. ואימא של סבא וסבתא. כולם בזכותם אני חי. וכשיקבע זאת המידה בנפשו, יעלה ממנה להכיר טובת האל ברוך הוא. שהוא סיבתו וסיבת כל אבותיו ועד אדם הראשון. ושהוציאו לאוויר העולם וסיפק צורכו כל ימיו. והעמידו על מתכונתו ושלמות עבריו. ונתן בו נפש יודעת ומשכלת. שאילולי הנפש שחיננו האל יהיה כסוס, כפרד אין הבין. לא לחינם קבעו לנו חכמים משפט ראשון ביום. עוד לא התאפסת על עצמך. אפילו לא צריך להמתין לנטיית ידיים. עוד לא השתפת פנים. כלום. מילה ראשונה ביום. מודה אני לפניך. כל היום נראה אחרת. אם אדם חושב על המשפט הזה, לא מדקלם אותו, חושב על זה. כי מודה אני, אנחנו אומרים, לא רק היום מחכה לי יום מוצלח, וואו, באמת מודה אני לפניך. גם אם אדם יודע שהיום מחכה לו יום, השם ירחם. הוא לא הספיק להתעסק עם כל הדברים האלה אתמול. אבל יש כבר הודעה שכנראה יש קיצוצים, הולכים לפטר חלק מהעובדים במקום העבודה שלו. לא נעים. וחוץ מזה, התקשרו מהמוסך, שכנראה משהו חשב שזה דפיקה קטנה, יכול להיות שהלך מנוע. היא גם עולה כמה אלפים. וגם הוא רואה שהייתה איזו שיחה שנכנסה, מישהו התקשרו מהבנק. לרוב, כשמתקשרים מהבנק, זה לא בשביל שמנהל הבנק רוצה להתייעץ איתך, במה כדאי להשקיע את העודף כסף שיש לך. לרוב זה שיחה אחרת. אז גם אם מחכה לו יום כזה, הוא בכל זאת מתחיל את היום במודה אני. על מה יש לו להגיד מודה אני ביום כזה? יש לו להגיד מודה אני. כי במרחק שעה מפה, יש מישהו עכשיו ששוכב שיהיה בריא בבית חולים, בטיפול נמרת, מחובר לכל המכשירים, והמשפחה יושבת בחוץ ומתפללת, ואנחנו, ברוך השם. יש לנו משפחה נפלאה, ויש לנו חברים טובים, ואנחנו לומדים, ואנחנו מבינים גם אילו דברים, ואנחנו יכולים לתקשר, ועוד כהנה וכהנה. אז יש 1,000 סיבות ביום להגיד, מודה אני. מול פרעה מציבה התורה את משה. אנחנו נקרא בפרשה שלנו, מתחילות להיות המכות למצרים.
מכה ראשונה. מכת דם. איך היא תתבצע? צריך להקות ביאור, ואז כל מימי מצרים יהפכו להיות דם. מכה שנייה, צפרדע. איך היא תתבצע? שוב, צריך להקות במימי היאור, ואז ושרץ היאור צפרדעים. מכה שלישית, מכת קינים. איך היא תתבצע? מה? צריך להקות באפר מצרים, וכל אפר מצרים יתחילו קינים. מי יכה? לא משה. אהרון מכה. אני קורא בפנים. ויאמר השם אל משה, אמור אל אהרון, קח מדך ומטייתך עד מימי מצרים על נהרותם וכולי. זה במכת דם. במכת צפרדע, ויאמר השם אל משה, אמור אל אהרון, נטה את ידך במדך על הנהרות וכולי. למה לא משה? אומר לנו רש"י, לפי שהגן היאור על משה כשנשלח לתוכו, לפיכך לא לקה על ידו, לא בדם ולא בצפרדעים, ולקה על ידי אהרון. סליחה. היאור מרגיש משהו בכלל? מה היאור מרגיש שמקים אותו? ואם הוא מרגיש, אז מה זה משנה מי מכה אותו, אם זה משה או אהרון? ובכלל, הוא טרח משהו? היאור, כל טבע ששמים שם, היא צפה. זה טבעו של היאור. זה בכלל לא בשביל היאור. משה. אמור לא להיות מסוגל להקות ביאור. כשמשה עובר ליד היאור, הוא מרגיש, המקום הזה יציל את חיי. אני חב ליאור את חיי. תגיע מכת קינים. ויאמר השם משה אמור אל אהרון, נטה את מדך ואח את עפר הארץ, והיה לקינים. ויית אהרון את ידו וכולי. אומר לנו רש"י שוב, לא היה עפר כדאי ללקוט על ידי משה לפי שהגן עליו. כשהרג את המצרי, ויך את המצרי ויתמנהו בחול, ולקה על ידי אהרון. שוב, גם עפר מצרים לא מרגיש שום דבר ולא טרח שום דבר. הכרת תודה לדומם. ואז משה, קראנו שהוא, אחרי שהוא היכה את המצרי והתמנהו בחול, ברח למדיין. לימים, בעוד 40 שנה, לפני הכניסה לארץ, תהיה לנו מלחמה עם מדיין. והקדוש ברוך הוא אמר למשה, נקום נקמת בני ישראל מאת המדיינים, אחר תאסף אל עמך. ואז מה עושה משה? מגייס. מתארגנים ליציאה למלחמה, ואז הוא ממנה. מי ממונה לצאת איתם בראש הכוח? פנחס. למה לא משה? הקדוש ברוך הוא אומר למשה, נקום נקמת בני ישראל, והוא מאציל סמכויות. ודבר השם משה לאמור, נקום נקמת בני ישראל מאת המדיינים אחר תאסף. אמר הקדוש ברוך הוא למשה, נקום נקמת, שם הובנו, אתה בעצמך. והוא משלח את אחרים? שואל המדרש? ומיד המדרש משיב, אלא מפני שנתגדל בארץ מדיין, אמר, אינו בדין, זה לא ראוי שאני מצר למי שעשה בי טובה. ריבונו של עולם, אני יודע, צריך להילחם בהם. ואנחנו נילחם בהם. אבל ברור לי שאין כוונתך שבמצווה הזאת של מלחמת מדיין, אני ארמוס את המידה היסודית, הבסיסית של הכרת הטוב.
כשאני הייתי מבוקש במצרים, הצלחתי לברוח ולמצוא מקלט במדיין. ודאי אין כוונתך שאני אלחם במדיין. המשל אומר, בור ששתית ממנו, אל תזרוק בו אבן. ביטוי מוכר שזה מקורו. במדרש הזה. הוא מגיע למדיין, מגיע לבאר במדיין, ושם הוא רואה מעשה נבלה, שהרועים מגרשים את בנות יתרו. מעמיד אותם במקום, משקה את הצאן, מגיעות בנות יתרו הביתה, אבא שואל אותה, מדוע מיירתם בו היום? הן משיבות לו? מה? איש מצרי צילנו מיד הרועים. מיכן הם יודעות שהוא איש מצרי? למה הן אומרות איש מצרי? מה? אולי הוא היה לבוש כמו מצרי. אולי היה לו מבטא מצרי. אולי הוא דיבר מצרית. אולי ראו אותו שהוא בא מכיוון מצרים. כל זה אנחנו לא יודעים. אולי אפילו אמרו לו, שכוח רבנו, מאיפה כבודו? הוא אמר להם שאני באתי ממצרים. המדרש בוחר דרך אחרת. יש מפרשים שכך מסבירים. אבל המדרש מציע דרך אחרת לראות למה הם אמרו איש מצרי הצילנו מיד הרועים. איש מצרי, הביטוי הזה מופיע בעוד מקום. אותו פרק, כמה פסוקים לפני זה, מופיע. ויגדל משה ויצא אליך וירא בצבלותם, וירא איש מצרי מכה איש עברי מאחיו, וירא את המצרי ויתמנהו בחול. טוב, מה הקשר? עוד מעט נראה את זה בלשון המדרש. הן באות ואומרות למשה רבנו, יישר כוח, באמת תודה רבה לך. אומר להם משה, לי אתם אומרות תודה? מה אתם חושבות? שאני החלטתי היום, שאני היום משקיע איזה בוקר, לראות למי אפשר לעזור ליד הבאר? כל הסיבה שאני הגעתי לפה, ואז יכולתי לעזור לכם, זה בגלל שאני מבוקש במצרים. אני מבוקש במצרים, בגלל שהרקתי שם איזה בן מוות, איזה איש מצרי. תגידו לו תודה, בזכותו עזרתי לכם פה. משה מלמד אותנו עד לאחרן המעגלים של הכרת הטוב שלנו. אני קורא בפנים, ותבוא נא אל ראואל אביהן ותאמר נא איש מצרי הצילנו. שואל המדרש, וכי בדמות איש מצרי היה משה? אלא, אילולי איש מצרי שהרג משה לא היה נכנס למדיין. משל, המדרש מביא משל, למישהו שנשכו ערוד. ערוד, בחלק מהמקומות זה סוג של נחש, בחלק מהמקומות זה סוג של חמור. על כל פנים, מי שננשך על ידי ערוד, לרפואתו הוא צריך מהר להגיע למאי. משל לאחד שנשכו ערוד, והיה רץ לתת רגליו לתוך המים. ונכנס בנהר, וראה תינוק אחד שהיה שוקע במים, ושלח ידו והעלה אותו. הוא רץ שם לנהר, מגיע, הוא רואה שם איזה תינוק שכמעט הובע. מושיט היד, מציל אותו. אומר לו התינוק, תודה רבה לך שהצלת אותי. אמר לו התינוק, לולא אתה הייתי מת. אמר לו, לא אני הצלתיך, אלא אותו ערוד שנשכני, וברחתי ממנו, הוא הצילך. כך אמרו בנות יתרו למשה, יישר כוחך שהצלתנו מיד הרועים. אמר להם משה, אותו המצרי שהרגתי, הוא הציל אתכם. ולכך אמרו לאבריהם, איש מצרי. כלומר, מי גרם לזה שבא אצלנו? איש מצרי שהרג. זה לא עומד בסתירה שהאיש מצרי הזה
הוא בן מוות. אבל משה מרחיב את המעגלים עד איכן אנחנו צריכים להכיר תודה. ואז משה מגיע אל הסנה בחורב, והקדוש ברוך הוא שולח אותו לשליחות החשובה ביותר בעולם. לגאול את עם ישראל, לחירות עולם, ומשם התשועה לכל העולם כולו. מהסנה הוא לא הולך ישר למצרים. התורה אומרת לנו, קיבל את השליחות, הולך למדיין לחותנו. אם אנחנו היינו נשאלים, כל רגע זה בוער וחשוב. בשעה שאמר לו הקדוש ברוך הוא, ואתה לך ושלחך אל פרעה, אמר לו, ריבון העולם, איני יכול. ברור לי שאתה לא מתכוון שגאולת ישראל תהיה מתוך זה שאני רומס את החותן שלי. פתח את ביתו, נתן לי את ביתו, אני אצלו כבן, אני חב לו את חיי. אני לא נעלם ככה. אני אפילו לא בא לעדכן אותו. אני בא לבקש ממנו ללכת למצרים. אמר לו, ריבון העולם, איני יכול, מפני שקיבלני יתרו, הוא פתח לי ביתו, ואני עמו כבן. ומי שהוא פותח פתחו לחברו, נפשו חייב לו. ולכך אמר משה לפני הקדוש ברוך הוא, קיבלני יתרו ונהג בכבוד, איני הולך אלא ברשותו. לכך כתיב, וילך משה וישוב אל יתר חותנו. ואז אנחנו עומדים לצאת ממצרים. עומדים לצאת ממצרים. פרשת בו, עוד לפני היציאה, אנחנו מצווים במצוות פדיון הבן. מצווה שלא בכל משפחה זוכים לקיים. המצווה היא כל בן, אלא אם כן, בת, אלא אם כן, אבא או אמא, כהנים או לוויים, אלא אם כן, נולד בניתוח. אבל חוץ ממנו, המצווה חלה גם ביחס לכל בחור של בהמה טהורה. בין אם זה עגלים, בין אם זה כבשים, בין אם זה תיישים, שנותנים לכהן. ויש לנו גם בהמה טמאה אחת. בהמה טמאה, וכל פתח חמור תפדה בזה. הייתם פעם במצוות פטר חמור? לא הייתם? מה? היית? איפה? כן, אני גם זוכר. במושב גדיד. יבנה ותיכונן במהרה בימינו אמן. היה חגיגה גדולה. חמור. מה זה חמור? זה עיר קטן. מקושט בתחשיב, בכל מיני קישוטים. אתה אומר לעצמך, חמור. כולו חמוריקו כזה. מה? לכבוד מה התורה העלתה אותו על נס? יסבירו לנו, רש"י מביא גם, אנחנו עומדים לצאת ממצרים, ויש סבא זקן, ויש דודה חולה, ויש ילדים קטנים, וקשה להם ללכת ברגל.
אז צריכים לתת איזה חמור ש... שירכבו עליו. וחוץ מזה יש לנו ציוד, פשי, היינו פה מעל 200 שנה. ויש גם, ושאלה אישה משכנתה ומגרת ביתה, כלי כסף, כלי זהב, כל כספם וזהבם של מצרים אנחנו לוקחים. איך לסחוב את כל זה? כל משפחה, היו להם סוללה של חמורים. בשביל לרכב, להעמיס, לטעון את כל מה שהם צריכים. באים ואומרים לנו, אתה רואה איזה חמוריקו קטן? וואי, סבא של סבא של סבתא שלך עזר לסבא של סבתא שלי. כך התחושה. אתה העיר הזה שאנחנו פוגשים אותו עכשיו, הסבא של הסבא שלו, או כשכמותו, אותו חמור במצרים, עזר לסבא וסבתא שלנו לצאת ממצרים. אומר רש"י, ולא פטר שר בהמת מאה, שסייעו את ישראל ביציאתה ממצרים, שאין לך אחד מישראל שלא נטל הרבה חמורים טעונים מכספם ומזהבם של מצרים. בעוד שבועיים פרשת בשלח, שבת שירה. יש איזה מנהג משהו מיוחד? להכין את הציפורים? אתה ראית את זה שנוהגים כך? אצלכם לא. שמעת על זה. מישהו ראה את זה? כן. מה? ככה אצלכם נוהגים? אשריכם ישראל. אני זוכר את זה. משתי סבתותיי, למרות שכל אחת הגיעה מארץ אחרת. שבת שירה, מפזרים, אוכל הציפורים. על מה ולמה? אז יש, בטעמי המנהגים מופיעים לפחות שני טעמים. טעם אחד מופיע, שבת שירה, אנחנו שרים שירת הים, מודים לקדוש ברוך הוא על זה שיצאנו ממצרים וקרא לנו את הים. היה ליווי מוזיקלי, ציפורים מצייצות. אנחנו מודים להם. זוכרים להם את זה, ומחלקים להם אוכל בשבת הזאת. טעם שני שמופיע, לאחר קריאת ים סוף, מסופר פרשת המן. מן יורד כל בוקר, כל בוקר, כל בוקר, שבת לא יורד, אז ביום שישי ירד כפול. כרגיל, כל אחד יכול לקחת רק את המנות של המשפחה שלו, ייקח מעבר לזה, ירום תולעים ויבש, אבל ביום שישי יכול לקחת מנה כפולה גם לשבת שזה לא יתקלקל. כך אומר משה רבנו לבני ישראל, אבל היו גם כאלה שחיפשו איך לערער על דברי רבנו. ואת המן שהם אספו ביום שישי, קמים בשבת לפנות בוקר, מפזרים סביבות המחנה, באים למחנה להגיד, גם הבוקר ירד, יכולים לבוא, ללקוט. עד שבאים אנשים ויוצאים, כבר ציפורים באו ואכלו את הכל. אנחנו מודים להם על זה. מגיע שבת שירה, מזכירים את פרשת המן, מחלקים להם אוכל. כן. יפה מאוד, נחמד מאוד. משהו מטריד אתכם? אתם לא מוטרדים משום דבר? מה? הם אכלו את האוכל. מה? כן, בסדר. לא, אבל אני שואל על המנהג הזה. אין בעיה עם המנהג הזה? יש כלל. מה? אתה אומר מצד הבעל תשחית, נאמר שזה פירורים שכבר אין לי מה לעשות איתם. יש כלל,
כיוון שבשבת אנחנו אמורים לא לתרוח שום תרחה מיותרת, נקבע שלאדם שיש לו בעלי חיים שניזונים מהאדם, הוא צריך להכיל אותם. אם אדם יש לו אורווה, או שיש לו רפת, או שיש לו לול, או שיש לו אקווריום, או שיש לו כלוב של תוקים, צריך להכיל אותם גם בשבת. אבל בעלי חיים שאין מזונותיהם עלינו, הם חיות בר. איך הם מסתדרים? אתה רואה שהם מסתדרים? בלי שמאכילים אותם. הם מוצאים בטבע את האוכל שלהם. להם, בשבת אתה לא תורח לאכיל. כן, אז מה אנחנו עושים? איך אנחנו יכולים לחלק... מה? או, כי באמת המגן אברהם כבר תמה על המנהג הזה, והרי אין מזונותם עליך. מביא המשנה ברורה את המגן אברהם הזה, יש נוהגים ליתן חיטים לפני עופות בשבת שירה, ואינו נכון שהרי אין מזונותם עליך. אבל ככה סבתות שלנו עשו. אז היו לי שכנים, שלושה בתים מאיתנו, הם גידלו ברווזים. מזונותיהם עליך. אז הייתי הולך בשבת שירה להכיל את הברווזים. לימים בנו שם בתים, כל הברווזיאדה נסגרה. מה אני עושה? אז אימצתי את ההצעה הזאת. דקה לפני כניסת שבת, הייתי מפזר את האוכל, אני אצל את זה לפני שבת, עד שהם יגיעו, כבר יש שבת, ואז... אתה אומר, טוב. קצת אתה מתקין איזה משהו של צומת שבשבת הוא. עד שראיתי, אומר ארוך השולחן, ככה מופיע גם בישמח ישראל באלכסנדר, אבל נראה לי דמינג ישראל תורה, ככה מנהג של הסבתות שלנו, אין מניעה. שרי אין לנו תורחים בשבילם, אלא בשבילנו. כשאתה שם שם את האוכל, הם בכלל לא צריכים את זה. סליחה, מה הם עשו אתמול? מה הם עשו בשבוע שעבר? הם, יש להם אוכל בטבע. והם אוכלים מהטבע. והסיבה שאתה מפזר עכשיו, זה לא בגלל שהם צריכים את זה. זה בשביל שאתה צריך. אתה עושה פה עבודה חינוכית לעצמך, שאנחנו נזכור מה שהציפורים היטיבו עמנו. אין לנו תורחים בשבילם, אלא בשבילנו. דמרגלה בפי ההמון, שהעופות אמרו שירה על הים, ולכן אנו מחזיקים להם טובה. אם יש בשר טריפה, מה עושים איתו? אפשרות לאכול אותו. זורקים אותו לפח? לכלב תשליחון אותו. כך אומרת התורה. הוא בשר בשדה טריפה לא תאכל, אם לכלב תשליחון אותו. למה דווקא לכלב? באים ואומרים, למה לכלב? אמר הקדוש ברוך הוא, חייבים אתם לכלבים, שבשעה שהרגתי בחורי מצרים, והיו המצרים יושבים כל הלילה וקוברים אתיהם, והכלבים נובחים להם, ולכל ישראל לא יחרץ כלב לשונו. הוא שתק. אנחנו זוכרים לו. לא מדובר בבני אדם. כלב. גם עם הכלב, אנחנו זוכרים לו, טובה. יש סיפור בירושלמי. חד ברנש, זמין חד רבן. כתוב בירושלמי, במסכת תרומות, חד ברנש, היום משתמשים במילה ברנש, כלפי איזה ברנש, אבל ברנש בארמית זה בן אדם. בר נש. ובן אדם אחד, חד בר נש,
זמין חד רבן, הזמין זה רב לביתו, להתארח, לסעוד על שולחנו. מגיע הרב לבית המארח, מסתבר לו שהוא לא היחיד שיהיה פה בסעודה. ואי טיב כלב בגבי, לידו יושב כלב. מרגיש לא נוח. שואל אותו הרב את המארח, ביזיון אני חייב לך? אני פגעתי בך או עשיתי לך משהו לא טוב שאתה רוצה לבזות אותי? זה לא נעים לי. אני אתן את האוכל לכלב כמובן, אבל זה לא נעים לי לאכול לידו. אמר לי רבי, טיבו אנא משלם לי. שוויין עלו לקרתא וכולי. רבי, הוא אורח כבוד פה. אני משיב לו טובה, הגיעו שודדים, הוא התחיל לנבוח, לא יעזו להתקרב לבית שלי. אני חב לו טובה. כל פעם, ב-15 שנה האחרונות, כל פעם שאני מגיע לשערי היישוב אופרה ואני רואה שם את בניין האולפנה, או לחילופין כל פעם שאני מגיע ליד נתיבות לצומת בית הגדי, אני מזכיר לי ולמשפחתי שהיו לנו אכסניה בשעת הדחק. לפני 15 שנה כשנעקרנו מנחלתנו בגוש כתיב, אז הקהילה שלנו בחלקה התארחה באולפנת אופרה, ושם פתחו את שעריהם ואת ליבם, והיינו בשעת הדחק, וערכו אותנו. במקביל, במתחם שהיה נקרא אזיר האמונה, ליד נתיבות בצומת בית הגדי, תלמוד תורה עצמונה, התארחנו שם. היו לנו אכסניה בשעת הדחק. התורה אומרת, לא תתעב מצרי, כי גר היית בארצו. מצרים, כל הבן הילוד הירות השליחו. אבל לפני כל הבן הילוד הירות השליחו, כשהיה רעב בארץ, אנחנו התארחנו בארץ גושן. ו-17 שנה היה לנו שם כל מה שאנחנו צריכים שם. אומר רש"י, אף על פי שזרקו זכוריכם ליאור, לא תתעב מצרי. מה הטעם? שהיו לכם אכסניה בשעת הדחק. לא יודע, כל אחד מאיתנו יחשוב לעצמו על איזשהו מקום או אדם שקיבלו אותו באיזושהי צורה כשהוא היה דחוק, ועל כך מגיע להם טובה. הרב, כן, אבל האכסניה הוא משלנו, מה זה ישב לנו אכסניה? זה יוסף הציל את מצרים. זה יוסף התמנה שם, אבל בוודאי כשבני ישראל הגיעו, דבר מופלא שאפשר לראות את זה, גם מפרשת ויגש, גם מפרשת ויחי. מהרגע שהמשפחה מגיעה, יוסף מוסר את המפתחות לפרו. כל דבר צריך לבקש מפרו, הוא לא מחליט שום דבר. מסביר רבי צלם מוולוז'ין בספר פה קדוש בסוף עמק דבר, כדי שלא יהיה שום מרית עין או חשד או לזות שפתיים שאולי אני מיטיב משהו, יש לי פה משפחה, מעביר להם, אני כבר לא מורשה חתימה, הכל פרו. בסופו של דבר זה יש פה מלכות, הוא היה שר האוצר, שר החיטה, אבל הוא לא הבעל בית.
הרי גם כשהוא רוצה ש, שיעקב אבינו ירד, הוא מבקש את זה מפרו. הריף, מגדולי גדולי הראשונים הקדמונים. באו אליו לדין, יש אנשים שלפעמים במסגרת דיני ממונות, לפעמים לא מגיעים לעמק השווה, וצריך איזשהו גורם שלישי שיכריע. היום לכל אחד יש אמבטיה בבית, אבל פעם, לפני שהיה לנו פה את חברת מקורות שדואגת לנו, בשביל להתרחת, או שהוא הולך לנער, או שיש איזה עשיר באזור שבנה בית מרחץ, ואז הולכים לבית המרחץ, משלמים, ואפשר להתרחץ שם. והיה מישהו גביר גדול, והיו לו נכסים, ולא עלינו, ירד מלחציו, והיו לו חובות ונושים, אז הוא מחר כבר נתן את זה, ולקח עוד משהו לשלם, זה לא הספיק, אז הוא בא לאחד הנושים, יודע מה, אני נותן לך את הבית מרחץ שלי. הבית מרחץ יקר מאוד. אם אני נותן לך את הבית מרחץ, אתה צריך להחזיר לי אבל לעודף. הוא אומר לך, מה, הבית מרחץ שלך? גם אחרי שאתה נותן לי את הבית מרחץ, אתה לא גמר לשלם את כל החוב. מה עושים? מה? מה עושים בדין תורה? מה? כן, גם היום יש אנשים שהם המקצוע שלהם להיות שמיים, שהם צריכים להעריך את הנכס הזה, מה שוויו. ופעם באו לריף רבי יצחק אלפסי שידון באיזושהי סוגיה שכזאת, הוא פסל את עצמו מלדון. כשהייתי חולה הלכתי להתרחץ שם, בבית מרחץ הזה, ועבריתי ברוך השם. אני לא אובייקטיבי. הבית מרחץ הזה הציל את חיי. אני חייב לו את חיי. אני יכול בכלל לראות, פה יש איזה קרמיקה שבורה, ופה יש ברז שנוזל, ופה יש איזה טפטוף, ופה... אני לא רואה דברים כאלה בכלל. ולא רצה לדון אותו כלל. שהוא זה על חלה ונכנס אצל אדם אחד במרחץ שהיה לו בביתו וניתנה מהמרחץ. ובהמשך הזמן האיש ההוא מת הידו וירד מתחציו ונשבר בערבונות וזולתם ונתחייב לתת ממון לבעלי החובות וירד עד שהוא צריך למכור המרחץ. ולשום אותו, לשום זה להעריך אותו, לבעלי חובותיו. ואמר רבנו יצחק זל, לא אדון ולא הורה במרחץ הזה, לא במחר ולא בשומה, לפי שנתהניתי ממנו. ואם היה זה בדומם שאין לו הרגשה, כל שכן וקל בחומר בני אדם המרגישים בהזק ותועל. לא ברור לי למה. יש לנו איזה מנגנון. אני לא יודע אם זה איזה חלק מגאווה שנותן לנו להמציא אלף תירוצים למה לא להגיד תודה. תשמע, ממילא הוא עושה את זה. הוא גם לא טרח יותר מדי בשבילי. וממילא הוא עשה את זה בשבילו. גם מה בסופו של דבר אני נהניתי. הייתי יכול להסתדר גם בלעדיו. כל מיני תירוצים. במקום להגיד את הדבר הפשוט יותר. תשמע, הצלת אותי, אני לא יודע איך הייתי מסתדר בלעדיך. מה בושה להגיד את זה? אורח טוב, מה הוא אומר? כמה טרחות טרח בעל הבית בשבילי, כמה בשר הביא לפניי, כמה יין הביא לפניי, כמה גלוסקאות הביא לפניי, וכל מה שטרח, לא טרח אלא בשבילי.
אבל אורח רע, מה הוא אומר? מה תורח תרח בעל הבית זה? פת אחת אכלתי, חתיכה אחת אכלתי, קוץ אחד שתיתי. כל תורח שתרח בעל הבית לא תרח, אלא בשביל אשתו ובניו. יכול עוד 5 דקות? לא כל כך. כן. בברכת המזון אנחנו מברכים, אזן את העולם כולו בטובו, איך? בחן, בחסד וברחמים. אני מבין, אזן את העולם כולו בטובו, בחסד וברחמים. גם אם מישהו לא ראוי, הקדוש ברוך הוא עושה איתו חסד, מרחם עליו. אזן את העולם כולו בטובו, בחסד וברחמים. מה קשור חן לעניין? אזן את העולם כולו בחן? שאנחנו גם נהנים מזה. אתה אומר שזה טעים לנו. טעים לנו, לא רק שאנחנו רופאים, אנחנו גם נהנים. זה חן. מה חן? גם אתה נהנה מהיופי של הדברים. או. חזק וברוך. אחד האדמו"רים מסביר. היה אפשר לברוא עולם שיש בו את כל אבות המזון, כמו שאנחנו מכירים. שהגזר זה טוב לעיניים, והתפוז יש לו ויטמין C, ובבשר יש לו B12, ולהוא יש את זה, ולהוא יש את זה. כל אבות המזון שאנחנו צריכים, ובמוצרי החלב ובגבינות יש סידן, ובכל כל מה שהגוף צריך, יש במה שאנחנו ניזונים. אבל היה תפוח אפור, ותפוז אפור, וקלמנטינה אפורה, וקיבי אפור, וגם בירקות, היה מלפפון אפור, וגם באפורה, ופלפל אפור. והיינו יכולים לעשות סלט פירות אפרפר, והקדוש ברוך הוא זן את העולם כולו בטובו, גם בחן. זה גם יפה. זה אני לא צריך בשביל בניין הגוף. זה בשביל החן. שני סיפורים קשים. דיברנו על הכרת הטוב. לא רק לבני אדם. דומם, צומח, חי. הרב ישראל גוסטמן היה ראש ישיבת שארית ישראל בירושלים, זכר צדיק לברכה. היה גר בית ליד הישיבה. כל יום יוצא מביתו, משקה את השיחים בגינה והולך לתת שיעור בישיבה. בערוב ימיו כבר לא היה יכול ללכת. תלמידים היו מגיעים אליו הביתה לשיעור. לפני השיעור הוא יוצא קודם לגינה ומשקה את השיחים. רבינו, למה לך לטרוח? אנחנו עוברים פה כל יום ממנה. והוא מתעקש ומסביר. כשהנאצים ימח שמם אספו את כל בני הבית והתחילו להוציא את כולם מהדירות, הוא הספיק כילד קטן לקפוץ להתחבות מאחורי אחד השיחים בכניסה לבית. שם הוא יושב ורואה איך שכל בני משפחתו נלקחים. משם הוא ברח וניצל. השיח הציל את חיי. הוא חב את חייו לשיח. נכון, זה לא השיח בירושלים, זה השיח שם. אבל שיח הציל את חיי. והיה כאן, ביישוב יצהר, הלך לעולמו לפני 4 שנים, יהודי מבוגר. כל שבת, סוף הסעודה, אוסף עצמות, מה שנשאר מהסעודה, הולך לשכנים, נשאר לכם משהו, עצמות, בשר, בסקי, עוד שכן.
והולך לשכן שיש לו כלב, ונותן לכלב לאכול. אמרו לו, יש לו שם שק של בונזו לשנה קדימה. הוא לא צריך את העצמות האלה. והוא בכל זאת. וסיפר. שוב, כשהנאצים ימח שמם, לוקחים את כל בני הכפר, כל העיירה, בדרך לתחנת הרכבת, ויש חייל אס-אס מקדימה, וחייל אחד מאחורה, והוא רואה שיש מקומות שכשעושים איזה סיבוב, את לא רואים אותו. ושם הוא יוכל לברוח. ואכן, הוא מגיע לסיבוב, מסתכל ימין השמאלה, אף אחד לא רואה אותו, ונותן ריצה לכיוון אחד הבתים, כל הבתים היה להם שם איזה חומה קטנה, מדלג על החומה, ואז הוא רואה לפניו בחצר, ליד הבית, כלב אימתני. אבל אז הוא שומע יריות. מסתבר שהחיילים הגרמנים קלטו שמישהו בורח, והתחיל מרדף, הוא ידע כבר לחזור, אין לו למה לחזור, רץ ישירות אל המלונה. למזלו, הכלב כבר אכל ארוחת צהריים. והוא מתיישב לו במלונה, ורואה איך שהחיילים נכנסים חצר חצר, מגיעים לחצר שלו, רואים את הכלב הזה, נסוגים אחורה, וממשיכים בדרכה. 3 ימים, יושב במלונה, ואוכל משאריות האוכל של, של הכלב. כלב הציל את חיי. הוא כל שבת, ביצר. זה אותו כלב? לא אותו כלב. זה הבן שלו? אני גם לא יודע. אבל זו תחושה של לקחת אותו. וסליחה שאני מדבר כמו סבא זקן. אבל כל פעם כשאני נוסע בכביש 6, ואני נוסע הרבה, עובר מחלף אחד, שני, אני חייב להגיד לאשתי, או לילדים, מי שנמצא איתי, אם אתם רואים פעם את מי שימציא ותכנן את הכביש 6 הזה, תגידו לו תודה ממני. כי סליחה, אני זוכר, היום אתה נוסע מבאר שבע לחיפה, אתה לא רואה רמזור. ולפני 30 שנה, אתה נוסע מאשדוד לתל אביב, כמה? עצור, תן זכות קדימה, רמזור, ועוד אחד ועוד אחד, עד שאתה מגיע. היום את כל תל אביב אתה חוצה באיילון, את כל ירושלים אתה חוצה בבגין. מצפון לדרום, אתה לא רואה רמזור אחד. יישר כוח. אתה צריך מזומן, מה אתה עושה? כספומט. אבל בשבוע שעבר, מה עשית? כספומט זה משהו עכשיו. אתה צריך ללכת אל הבנק, לא כל בנק, הבנק ששם יש לך כסף, בשעות שהבנק פתוח, ושם לחכות בתור, ושם אחרי זה לשאול כמה יש לך בחשבון, לכתוב צ'ק, ויתנו לך את ה-200 לראות שאתה צריך. והיום, אם לא בפינה הזאת, עוד פינה אחת, יש לך כספומט, 2 בלילה, אתה רוצה, אתה יכול גם למשוך כסף ב-2 בלילה. ודרך קבע, כל פעם, כשאני מוציא כסף מהכספומט, ואני מקבל את הכסף, אני מסתכל ימין השמאלה, שאף אחד לא יראה, שלא יחשוב שאני לגמרי מדבר אל העצים ואבנים, ואני אומר תודה. נכון שאתה גם, זה ייתכן ותחויב בעמלה. ונכון, אבל בסופו של דבר, הקלו עליי מאוד את החיים. ומגיע תודה. ובשבת, התארחו אצלנו, היינו ביחד במשפחה, מעל 15 איש, ומסיים את הסעודה. יודעים מה זה מפת ניילון? ולוקח שנייה, ואני אומר לבן אדם, אם אתה פוגש פעם את מי שהמציא את המפת ניילון הזאת,
תגיד לו שכוח ממני. וכך עוד אלף דברים. וכך אני חייב תודה. חברת החשמל? יש מקורות? אתם יודעים, סליחה שחרקתי. יש לך אמבטיה בבית? יש לך אמבטיה בבית? יש לך אמבטיה בבית? מעודכן לי לפני 3 שנים, רק 13% מאוכלוסיית העולם יש להם מים זורמים. מעניין שפה כולם מתוך ה-13% האלה. רק 13% מאוכלוסיית העולם. בהודו, בסין, באפריקה. רוב העולם הולכים לשאוב מים מהבאר. הולכים לנהר. תודה למקורות. ועוד כהנה וכהנה. ואתה חושב כל כך הרבה מעגלים שאתה חייב תודה עליהם. למי שהמציא את הרכב, ומי שהמציא את הזה, ומי שדואג. שנזכה להיות מכירי תודה. כל מלאיכם.